פרשת השבוע, פרשת ויחי. בפרשתנו מסופר איך שיעקב אבינו מברך את בניו קודם פטירתו. כל אחד ואחד בירך יעקב אבינו לפי דרגתו ולפי עניינו. לפני שיעקב מברך את השבטים, הוא קורא לבנו ליוסף ומצווה עליו שיקח אותו לארץ הקודש למערת המכפלה. ומכיוון שיעקב אבינו מבקש ממנו בקשה מיוחדת לתרוח, להתעסק בקבורתו, אומר יעקב אבינו אל יוסף, בזכות זה ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. מכיוון שאתה תורח להתעסק בקבורתי, אתה תקבל עוד חלק. מהו החלק שתקבל? את העיר שכם, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. ששמעון ולוי התכנסו כדי לעשות בשכם נקמה על מה שעשו לדינה, נתכנסו כל האומות העולם מסביב להילחם ביעקב ובניו. חגר יעקב כלי מלחמה ונלחם איתם ולקח את העיר שכם. וכנגד זה עכשיו יעקב נותן ליוסף את העיר שכם. למרות שחמור היה, חמור אבי שכם היה מחיבי, אומרים חז"ל במדרש שהאומה חיבי היא בכלל האמורי. ולמרות שכתוב ויהי חיטת אלוקים על ההרים ולא רדפו אחרי בני יעקב, אבל אחרי זמן כן היה מלחמה נגד בני יעקב, ויעקב אבינו מובא במדרש, הוא נטל חרבו וקשתו, הוא עמד על פתח של העיר שכם והוא נלחם כנגדם, ככה לפי פשוטם של דברים. רש"י בפירושו על התורה מביא פירוש נוסף. מה הכוונה שיעקב אבינו לקח את העיר שכם בחרבי ובקשתי? אומר רש"י, היא חוכמתי ותפילתי. יעקב אבינו לא נלחם כפשוטו באנשי שכם, אלא התפילה של יעקב אבינו והלימוד תורה של יעקב אבינו פעל שאנשי שכם ייכנו תחת בני יעקב. מדוע התורה נמשלה לחרב ולקשת בחרבי ובקשתי? כי התורה מגינה לאדם, כפי שאמרו חכמינו, בין בזמן שאדם עוסק בתורה ובין בזמן שהוא לא עוסק בתורה, זכות לימוד התורה שהוא למד מגינה עליו. מדוע התפילה דומה לקשת? כמו שיורים חץ, ככה התפילה, אדם מתפלל, הוא נוגע באיזה נקודה מסוימת שהוא מבקש עליה. ואמרו חכמינו במסכת ברכות, אמר רבי אלעזר, גדולה תפילה יותר ממעשים טובים. שאין לך גדול במעשים טובים יותר ממשה רבינו, ואף על פי כן לא נענה אלא בתפילה. יעקב, משה רבינו היה מלא במעשים טובים, לאחר חטא העגל הוא התפלל. תפילה מגינה, נשמעת, עולה למעלה. ולכן גם התרגום אונקלוס מתרגם כאן די נסיבית מיד דאמורה בצלותי ובבואתי, מה שלקחתי מיד האמורי בתפילתי ובבקשתי. זאת אומרת, יש כאן תפילה, בקשה ותחינה שנמשלה לחרב ולקשת. המהר"ל מפראג מסביר של תפילה של צדיק היא חרב, היא קוראת את המסכים בעולמות עליונים, לכן היא נקראת בשם חרב, כנאמר חרב פיפיות בידם. ומה שאדם מתחנן ומבקש בתפילה זה כמו חץ שמגיע למרחוק, כי כמה שהתפילה באה יותר ממעמקי הלב,
היא מגיעה למקום עמוק יותר, כמו שחץ וקשת מושכים את החץ לכיוון פנימה, ואז זה מגיע למרחוק, ככה כמה שהתפילה, אדם יותר מכוון בתפילה, הוא מתפלל ממעמקי ליבו, כעבדי קמי מרה, כעבד לפני אדונו, בזכות זה התפילה מגיעה למרחוק יותר. זאת אומרת, יש לנו פירוש על פי פשט, ופירוש על פי פנימיות. פירוש על פי פשט, שיעקב אבינו חגר כלי מלחמה, ויצא להילחם, וניצח. פירוש נוסף, יעקב אבינו התפלל, ביקש, התחנן ולמד תורה, ובזכות זה זה פעל. התרגום אומר תפילה ובקשה, רש"י מוסיף חוכמתי ותפילתי, כלומר לימוד תורה של יעקב אבינו, שמידתו של יעקב אבינו זה אמת, תיתן אמת ליעקב, תורה תורת אמת, בזכות זה, בזכות התורה והתפילה, הגיע יעקב אבינו מבחינה רוחנית, הוא כבש את העיר שכם. ואת העיר הזו נותן עכשיו ליוסף. עד כאן לפי פשוטם של דברים. לפי החלק הפנימי של הדברים, בעצם העבודה של יוסף, יוסף הוא שם כללי לעם ישראל. נוהג כצון יוסף. כל עם ישראל נקראים בשם יוסף. מה העבודה של עם ישראל? לכבוש את שכם. מה הכוונה לכבוש את שכם? שכם זה הכתף. זה החלק האחורי של האדם. מה העבודה של האדם בעולם הזה? לברר את העולם. נתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. והתפקיד של יהודי בעולם הזה זה לרדת לעולם ולעשות מכל דבר שבעולם שיהיה דירה לא יתברך. זה הכוונה שכם. לקחת את העולם ולהפוך את זה למקום קדוש. זאת אומרת, יוסף הוא בעצם נקרא בשם כללי, על שם כל עם ישראל, שעם ישראל כולם, מה העבודה שלהם? לכבוש את החלק האחורי של העולם. החלק העיקרי של העולם זה תורה ותפילה ורצון השם. אבל יש את המסגרת של העולם, עולם גשמי, שהוא נחשב כאמצעי, ככתף, כאחוריים. וצריכים לקחת את העולם שהוא ככתף וכשכם, ולחבר את האחור בפנים. כלומר, גם החלק האחורי של העולם, גם החלק החיצוני של העולם, גם את החלק הזה צריכים לעשות שיהיה דירה לא יתברך. נותן יעקב אבינו ליוסף ואומר לו, תדע, יש לך כוח לברר את העולם, כי כל דבר שבעולם הוא או פנים או אחור. פנים זה תורה ומצוות, זה שלימות הכוונה. אחור זה כל ההתעסקות בדברי העולם, כל מעשיך וכל דרכיך. ומה העבודה של יהודי? לקחת את השכם, לקחת את העניינים שהם בבחינת כתף ואחוריים, לחברם וליחדם בקדושה. איך עושים את זה? אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. כדי שאדם יוכל לעשות את עבודת הבירורים בשכם של העולם, בחלק האחוריים והחיצוני של העולם, תלוי כמה הוא יתאמץ ויתעמק יותר בתפילה. כמה שהתפילה תהיה יותר עמוקה, הוא יצליח אחר כך בצאתו מהתפילה לקבוע עיתים לתורה, ולאחר מכן הוא יצליח להתעסק עם ענייני העולם. זאת אומרת, הברכה ליוסף, שנאמרה לפני שיעקב בירך את כל אחד מבניו באופן פרטי, זה היה ליוסף לא רק בתור איש פרטי, אלא ליוסף בתור שם כללי לעם ישראל. יוסף, נוהג כצון יוסף, אתה זה שנשאר במצרים, אתה זה שעם ישראל נקרא על שמך, יוסף הצדיק, מה התפקיד של יהודי בעולם? לברר את העולם, לזכח את העולם, להגביע את העולם. הדרך לכך זה בחרבי ובקשתי, תפילה ותורה. צלותי ובאותי תפילה והבקשות שבתפילה. וכפי שרש"י אומר, חוכמתי ותפילתי. העניין הזה שתפילה זה המפתח גם להצלחה בלימוד תורה.
ושהתפילה היא המפתח להצלחה בעבודת הבירורים, כלומר בכיבוש שכם, שהשכם יתחבר עם הפנים, והפנים והשכם יהיו כדבר אחד, בבחינת כל מעשיך לשם שמיים, בכל דרכיך דעהו, זה קשור עם עבודת התפילה. על העניין של תפילה, יש דיון בין גדולי ישראל, האם התפילה זו מצוות עשה מן התורה, או מדרבנן. הרמב"ן אומר שהתפילה היא מדרבנן. יש דעות שהתפילה היא מדאורייתא. איך אפשר לומר שתפילה היא רק מדרבנן? הרמב"ם אומר שיש מצווה להתפלל בכל יום. מה בעצם הדיון ביניהם עם תפילה מדרבנן או תפילה מן התורה? הרי לכאורה כולנו יודעים את החשיבות של תפילה וכמה החמירו בכוונת התפילה אפילו יותר מכוונה של קריאת שמע. קריאת שמע צריך לכוון רק בפסוק הראשון. למרות שקריאת שמע זה המצווה החשובה של קבלת עול מלכות שמיים, תפילה צריכים לכוון בכל הקטע הראשון, מברוך אתה השם, תחילת תפילת העמידה, עד מגן אברהם. החמירו מאוד בכוונה בתפילה, לכן למדנו במשנה בברכות שהאומנין שעובדים על האילן, קוראים קריאת שמע בראש האילן או בראש הנדבך. תפילה הם צריכים לרדת למטה ולהתפלל. כלומר, למרות שקריאת שמע היא לכולה אלמה מהתורה, הרשו להם להישאר על האילן ועל ראש העמוד באמצע הבנייה, ולומר פסוק ראשון של קריאת שמע, ולידך תפילה ציוו עליהם לרדת למטה מהעץ, מהקורה, להתפלל. למרות שקריאת שמע זה מהתורה, ותפילה לכאורה לפי חלק מגדולי ישראל זה רק מדרבנן. אנחנו פה לומדים שכל עבודת הבירורים תלויה בתפילה, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. כלומר שחכמינו החמירו בכוונת התפילה שהיא מדברים הרומים העומדים ברומו של עולם, יותר מאשר קריאת שמע שמותר לקרוא את זה בראש האילן. הפירוש הפשוט הוא, מכיוון שקריאת שמע זה רק פסוק אחד, הוא יכול לכוון על זה גם שהוא בראש האילן. תפילה שהוא צריך להתפלל, תפילת העמידה, 18 ברכות, הוא לא יכול לכוון אם הוא יהיה על ראש האילן. הוא חייב לרדת למטה ולהקדיש לזה את תשומת לב הנכונה. אבל יש כאן משהו יותר עמוק בהבנת הדברים, שעל פי זה נבין מדוע התפילה לא נמנית במניין תרי"ג המצוות. למרות שבכוונת התפילה צריכים כוונה הרבה יותר. יש מכתב מאדמו"ר הזקן, שאדמו"ר הזקן אומר שאלו שאומרים שתפילה היא מדרבנן, לא ראו מאורות מימיהם. מי שאומר שתפילה זה רק תקנת חכמים, לא ראו מאורות מימיהם. אדמו"ר הזקן מסביר באריכות שעיקר התפילה זה המהות של האדם, זה היסוד של כל התורה כולה, לדעת את השם בלב שלם, בדעה שלמה, וכל זה מגיעים לזה בעבודת התפילה, כשהנפש המשכלת מתעוררת לעבוד את השם. וזה המהות של כל האדם להתעורר בתפילה. בספר התניא אדמו"ר הזקן אומר בסיום התניא שעיקר העבודה בעקבתא דמשיחא זה עבודת התפילה. בלשון אדמו"ר הזקן זה חובה של תורה ממש למביני מדע, תועלת ההתבוננות ועומק הדעת לעורר את האהבה בתפילה. זאת אומרת, תפילה באה לעורר את העניין של אהבה להשם,
שזה עיקר עניין התפילה לעורר את האהבה, שהאהבה זה הרי היסוד של כל המצוות, כי האהבה היא היסוד של רמ"ח מצוות עשה, כולל המצווה את השם אלוקיך תירא, הכוללת בתוכה את שעשה לא תעשה. ומתי מעוררים את הזמן של האהבה? בזמן התפילה. לכן אדמור הזה כן אומר, מי שאומר שתפילה זה מדרבנן, לא ראה מאורות מימיהם. מה הכוונה? יש גדולי ישראל שאומרים שזה מדרבנן. מה כוונתם? יש פה טעות חס ושלום. יש כאן עומק גדול. אילו שאומרים שהמצווה היא מדרבנן, זה לא חס ושלום למעט את מעלת התפילה, אלא אדרבה לרומם ולהגביה את התפילה. דיברנו בעבר שיש חביבות במצוות מדרבנן יותר במצוות מהתורה. הרעיבים עליי דברי סופרים יותר מדברי תורה, חביבים דברי סופרים יותר מדברי תורה, חמורים דברי סופרים יותר מדברי תורה. כלומר, יש חביבות מיוחדת למצווה מדרבנן. מדוע? מה החביבות המיוחדת למצווה דרבנן? כשעם ישראל קיבלו על עצמם עניין חדש, והבינו שיש כאן עומק, שאי אפשר לומר את זה כפשוטם של דברים. אדמור הזקן מביא על זה הסבר נפלא. יש באדם איברים וגידים. יש באדם רמח איברים. 30 בפיסת הרגל, חי חוליות השדרה, יש במשנה באוהלות פירוט של כל רמח איברי האדם. יש דבר מאוד מעניין שלא נמנה באיברי האדם. חוט השדרה. חוש השדרה שמתחיל מהראש ומהמוח, והוא מגיע עד החלק התחתון של האדם, הוא בעצם מעמיד ומקיים את כל האיברים, כי הוא מבריח מהראש ועד החלק הנמוך, ועל ידו נמשך החיות מהמוחין לכל האיברים, כי הנפש הראשונה במוח כידוע, האיברים מחוברים בצלעות והצלעות בחוליות, והחוליות בחוט השדרה, וחוט השדרה מבריח מהמוח לכל האיברים ועד הרגליים, והנה החוט הזה, שמסתכלים במשנה במסכת תועלות, מה נמנע במניין האיברים, חוט השדרה לא מובא במניין האיברים. שאלת השאלה, החוט הזה, שהוא בעצם מחבר מהמוח לכל האיברים והצלעות, והשם ישמור אם משהו קורה בו, זה בעיה לכל הגוף כולו, הוא לא נמנה בתוך המניין האיברים? בהלכה הדין הוא שאם נפסק חוט השדרה, זה דין של טריפה. אז מדוע זה לא נמנע בתוך האיברים? הסברת הדברים, מכיוון שחוט השדרה מעמיד ומקיים את כל הגוף, זה שהוא לא נמנע במניין האיברים, זה לא מצד החיסרון והגירעון שלו. זה שהוא לא נמנע בתוך רמ"ח איברי הגוף זה המעלה שלו. מדוע? כי רמ"ח איברי האדם הם מספרים על האיברים הפרטיים. לכל איבר יש תפקיד מיוחד, לשמוע, לראות וכולי וכולי. חוט השדרה הוא לא דבר פרטי. כמו שאר רמ"ח האיברים שכל אחד מהם יש לו עניין פרטי שלו. הוא עניין כללי שכולל את כל איברי הגוף ביחד, הוא מעמיד ומקיים את כל האיברים כולם. כלומר, הוא למעלה מכל הרמ"ח האיברים. לכן כתוב בזוהר הקדוש, שהתפילת העמידה נמשלה לחוט השדרה. תפילה זה חוט השדרה. ומכיוון שתפילה זה חוט השדרה, זה יותר גבוה מכל המצוות כולם. והדעה שאומרת שתפילה מדרבנן, כוונתה לומר, אי אפשר להגדיר את זה בתור מצווה מן התורה. כי כל מצווה מן התורה למדנו בזוהר הקדוש והובא בתניה, רמח פיקודין, אינון רמח איברים דמרקה. כל מצווה ומצווה מרמזת לאיבר מסוים למעלה. וכל מצווה יש את התפקיד הפרטי
מה שהיא צריכה לפעול בעולם. אבל מה נותן את החיות בכל המצוות כולם? מה מעמיד את כל המצוות עשה? שהוא בעצם לא חלק מהרמח איברים, זה התפילה. התפילה זה הזמן של החיבור. זה הזמן שאתה שם את התקע בשקע. אחר כך אתה יכול, שברגע שיש לך את הנקודה העיקרית, שיש כאן זרימת חשמל, אתה יכול מנורה כזאת לשים ומנורה כזו לשים, אבל דבר ראשון צריך לחבר את התקע לשקע, כלומר, שיהיה כאן מחל חיבור לחשמל. יש חיבור לחשמל, הרמת את השלטר הראשי, לאחר מכן אתה יכול להרים מתגים פרטיים, להחליף מנורות ותאורה כפי רצונך. אבל דבר ראשון צריכים שיהיה לך חיבור לאור. והחיבור לאור זה עניין התפילה. אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, כלומר זה מה שיהודי נעמד להתפלל בתחילת היום. וזה לא מצווה. זה לא מצווה מן התורה, כי זה למעלה ממצווה מן התורה. זה מצווה מדרבנן, וזה אפילו למעלה ממצווה דרבנן. זה ההתחלה של כל הדברים, המכוון של כל הדברים, והנקודה של האור בכל הדברים. לכן האדמו"ר הזה כן אומר, מי שאומר שתפילה היא לא מצווה, לא ראה מאורות מימיו, הוא לא קולט מה זה תפילה. זה מזכיר לנו את מה שהרמב״ם כותב, בנוגע לציוויים כלליים. יש ברמב״ם, בספר המצוות, יש אצל הרמב״ם שורשים, כללים של המצוות. אומר הרמב״ם, אין ראוי למנות הציוויים הכוללים התורה כולה. מה מניתי בתרי"ג מצוות? ציוויים פרטיים. דבר שכולל את כל התורה כולה, לא מניתי ברמ"ח מצוות עשה. דוגמה שהרמב״ם מביא לדבר כללי שהוא לא מנה ברמ"ח המצוות, קדושים תהיו כי קדוש אני. לכאורה, קדושים תהיו כי קדוש אני, זה פסוק כל כך חשוב, כל כך מהותי. עם ישראל תהיו מובדלים מכל האומות, כי אתם בניי, אתם חלק ממני, ואני קדוש, תהיו גם אתם קדושים. או אומר הרמב״ם, קדושים תהיו לא נמנע במניין המצוות. מדוע? מה נמנע במניין המצוות? מעשה מיוחד. כן לעשות או לא לעשות. אבל ציוויים ועזרות שאינן בדבר מיוחד, לא ימנו במניין המצוות, כי הם כוללים את המצוות כולם. דוגמה נוספת. יש בפרשת משפטים פסוק, ובכל אשר אמרתי עליכם תשמרו. כל מה שאמרתי לכם תשמרו. אומר הרמב״ם, זה לא נמנע במניין המצוות. מדוע? כי זה משהו כללי שכל המצוות נסמכים וקשורים איתו. זאת אומרת, זה שקדושים תהיו לא נמנע במניין המצוות, כי זה לא משהו פרטי. זה משהו שזה היסוד שכולל וחודר את כל המציאות של היהודי. זה הכלל והפנימיות והחיות והטעם של כל המצוות הפרטיות. אי אפשר למנות דבר שהוא היסוד הנשמתי לכל הפרטים. יש דברים שהם כמותיים ויש דברים שהם איכותיים. דבר שהוא איכותי וקשור עם כל הכלל כולו, אי אפשר למנות אותו בתור מצווה. אם כן, זה שלא מונים את התפילה במניין המצוות, והיא רק מדרבנן וכו', זה לא מצד החיסרון חס ושלום, אדרבה, מכיוון שזה הכלל הכולל, שכולל את כל הפרטים כולם, לכן אי אפשר למנות את זה במניין המצוות. לדעה שאומרת שמונים את התפילה כן במניין המצוות, דעת הרמב״ם, כוונת הרמב״ם לעניין הפרטי שאדם מבקש צרכיו. מה שאתה מבקש צרכיך האישיים, זה חלק ממצוות. אבל מה שהתפילה עניינה לעורר את ההתקשרות וההתחברות, לעורר את הנשמה להשם, את זה אי אפשר למנות במניין המצוות. כלומר, אם אתה מדבר על פרט מסוים של האדם יש בקשה והוא רוצה לבקש עליה, וזהו מקיים את הפרט של המצווה.
אז לפי דעת הרמב״ם זה ייקרא כמצווה. אבל גם הרמב״ם יודע שהעניין העיקרי של התפילה, שעניינה התקשרות, זה חוט השדרה. כשם שחוט השדרה לא נמנע במניין האיברים, על פי פשוטו מדוע? כי איבר צריך שיהיה בו בשר, גידים ועצמות. חוט השדרה אין לו עצם, לכן הוא לא יכול להימנות במניין המצוות. זה על פי פשט, על פי פנימיות, אין לו בשר, גידים ועצמות. אבל הוא הרי מחזיק את הכל, בו תלוי הכל. למה לא מונים אותו בתוך האיברים? כמו שלא מונים את המצווה, כי זה לא עניין מיוחד. זה דבר שהוא למעלה מהמצוות. תורה ומצוות ניתנו לאדם כאן למטה כדי, תודה רבה, כדי לברר את העולם, להפוך את חומר העולם לגשם, ואת הגשם לעשות כלי לרוחניות, עד שיהיה כלי לאלוקות. כל זה לא יכול לעשות רק על ידי עניין כללי. אז יש פרטים של מצוות, עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט, אבל כדי שכל הפרטים הללו יהיו בהצלחה, ויצליחו להפוך את החומר לגשם, ואת הגשם לרוח, ואת הרוח לדבר אלוקי, מבלי להתפעל מהחומריות, ולזכך את הגשם שיוכל לקלוט עניין רוחני, חייבים את הנשמה ואת הפנימיות של הכל. חייבים את הכוונה, את החיות ואת ההתלהבות. מתי זה הזמן לעורר את החיות וההתלהבות, כדי שיחדור במעשה הפרטי? זה בתפילה. אז למעלה מהמצוות המעשיות, הגוף צריך לעשות עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה. אבל הנשמה הכללית של כל המצוות נמצאת בעניין של תפילה. וכמו שאם אדם לא ייזכר בעניין של קדושים תהיו, אז חסר לו עניין עיקרי שזה לא מצווה, זה הפתיח לכל המצוות כולם. המצווה הזאת נראית לי לא כל כך חשובה חס ושלום. המצווה הזאת היא לא אקטואלית היום. אם אתה זוכר את העניין שקדושים תהיו כי קדוש אני, כל פרט ופרט נוגע. יש את הכותרת הראשית. זה שהכותרת הראשית היא לא בכלל המצוות, מכיוון שזה הכלל שכולל את כל המצוות כולם, זה החיות והנשמה של הדברים. זה למעלה מהמצוות. כמו שחוט השדרה, זה שהוא לא התגשם ונהיה בשר, גידים ועצמות, זה מראה את המעלה שלו. אם הוא היה נהפך להיות כמו כל איבר, בשר, גידים ועצמות, זאת אומרת שכבר הוא התגשם לדבר פרטי מסוים. מכיוון שדרכו עובר החיות מהמוח, וחומר המוח מזוכח מאוד, שלא בערך מאיברים שיש בהם עצם בשר וגידים, שמהם מורכם עבר, וכאן אנחנו רוצים עכשיו להעביר עניין רוחני, חיות מהמוח לכל האיברים, בגלל הזכות שלו והעדינות של חוט השדרה, הוא לא נמנע במניין האיברים. על דרך זה גם עניין המצווה של תפילה. זה שאתה מתפלל בקשה פרטית, זה מצווה. מדרבנן. אבל זה שהתפילה היא מן התורה, והיא לא נחשבת כמצווה, כי היא בבחינת עולה על גביהן. זה המאורות והכלל לכל העניין של תורה ומצוות. פי זה נבין דבר מעניין בגמרא. גמרא מספרת על רבי יוחנן, מסכת ברכות, שרבי יוחנן אמר, ולוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. מה התכוון רבי יוחנן? מה? שלא נקיים מצוות חס ושלום? שלא נלמד תורה? שלא נלך לפרנסה? שלא נעזור איפה שצריכים לעזור? מה התכוון רבי יוחנן? ולוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. אם התפילה היא לא מצווה, או רק מצווה מדרבנן, אז מה רבי יוחנן מתברך ואומר, הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו, מוטב שאדם ילמד תורה, יקיים מצוות, שזה מהתורה, הוא יתפלל שהתפילה היא בכלל לא מצווה מן התורה? מה זה הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו? הרי לימוד תורה ומעשה המצוות לכאורה זה הרבה יותר ברור. ומי אומר את זה? רבי יוחנן. על רבי יוחנן את הגמרא מספרת שלא היה לו שייכות לעולם. סופר בגמרא שהיה לו גבות עיניים ארוכים והם היו מכסים את העיניים שלו. ושהיה צריך לראות מישהו, הוא היה מבקש להרים את הגבות כדי לראות את הבן אדם. זאת אומרת, האדם הזה היה כל כולו רק בספרים ורק בקדושה. כי את עולם הזה הוא לא ראה.
מישהו בא לבקש ממנו ברכה, לראות אותו, אז הוא אמר, תרימו לי את הגבות שאני אוכל לראות את הבן אדם. זאת אומרת, הוא היה כל כולו בקדושה, רבי יוחנן. והגמרא אומרת רבי יוחנן, שהוא לא פחד מהיצר הרע. כי הוא היה כל כולו בקדושה. הוא לא ראה דברים אחרים. הוא ראה רק דברי קדושה. בא רבי יוחנן ואומר, הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. הרי גם להתפלל 3 פעמים ביום, יש עוד הרבה דברים שצריך לעשות. לפי דברינו, הוא מובן היטב דברי רבי יוחנן. תפילה, אמרנו, זה לא פרט. תפילה זה המאורות על כל התורה ומצוות. זה נותן לך את האור, את החיות, את הכוונה, את הנשמה, בכל התרי"ג מצוות. מי שלא רואה את העולם, כמו רבי יוחנן, מה התשוקה שלו? להיות כל היום דבוק בקדוש ברוך הוא. מה זה תפילה? קישור והתחברות להשם. אומר רבי יוחנן, הלוואי שמתי שנקיים מצוות, הלוואי מתי שנלמד תורה, הלוואי מתי שנתעסק בענייני העולם המותרים, נהיה מוארים ומחוברים ברגש פנימי נשמתי, כמו שאדם צריך להיות בתפילה. בפועל תתעסק עם מה שצריך להתעסק, אבל שיהיה לך את אותו הנחה בנפש. הרי אמרנו שזמן של התפילה זה כמו קדושים תהיו. זמן של התקשרות פנימית. זה זמן שהנשמה מתעוררת. זה זמן שבאותם רגעים אתה לא עסוק עם איזה פרט. אני עסוק בעצם העניין. עצם העניין. יש פרטים. אתה מניח תפילין, אתה שומר שבת, אתה שם מזוזה. זה פרטים ואיברים חשובים מאוד. אבל צריך קודם את נשמת הדברים. אומר רבי יוחנן, הלוואי שבמצווה הפרטית ובעיבר הפרטי יהיה את אותו הרגשה ואותו התחברות שיש בשעת התפילה. כלומר, הוא מתברך ומברך אותנו שהלוואי שנהיה במאורות כל היום גם שעסוקים בדברים פרטיים. בדרך כלל שאדם נמצא בעיבר פרטי, אז הוא נמצא בעיבר פרטי. אולי אפשר לתת לזה איזה דוגמה. חתונה. משהו שמחה של קשר בין חתן וכלה. לאחר מכן כל החיים יש הרבה מטלות ויום אחרי יום יש מה שצריך לעשות. האווירה של החתונה והאווירה של שבעת ימי המשתה, האווירה של החיבור והשמחה, זה כרגע משהו כללי, שהוא באמת נשמת כל הדברים. וכל אחד מתברך, הלוואי שאותם רגעים של שמחה ושל חיבה ושל קשר, יימשכו אחר כך בפרטים הקטנים. הרי בעצם מה הוא כתב בכתובה? שהוא יפרנס והוא יוקיר ויעזור וכו' וכו' וכו'. זה הכל פרטים. אבל יש משהו, הוא אמר בהתחלה, שהקשר, הוא רוצה את הקשר, הוא שמח על הקשר, הוא רקד ושמח. לאחר מכן הוא הוריד את זה לפרטים. אז בעצם אתה אמרת בתחילת הקשר, שאתה רוצה את כל הפרטים. אבל בתחילת הקשר זה המשהו הכללי והמאורות הכלליים. לאחר מכן צריכים לבקש ולהתפלל שבפרטים יאיר את אותו נקודה. זה היה כוונת רבי יוחנן, ולוואי שיתפעל אדם כל היום כולו. ברגע שאדם מצליח, גם באיבר הפשוט, גם באיבר הפרטי, גם מתי שהוא נמצא בחילתו, בשתייתו, במסעו ומתנו, להיזכר ברגעים שהוא היה במאורות, לחבר את המאורות עם הפרטים, אז עבודתו רצויה. כי אז בעצם התפילה נמשכת כל היום. כפי שאדמור הזקן כותב בתניה, שמה שומר על הבינוני, התפילה שהיה לו בתחילת היום, זה הרושם ששומר עליו כל היום כולו. הסולם שהוא עמיד בתחילת היום, סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, הסולם הזה עוזר לו כל היום. המגיד מזריץ' הסביר מה הכוונה במשנה, אין עומדים להתפלל, אלא מתוך כובד ראש, שאדם נעמד להתפלל ואומר, אני מתפלל על מה שחסר לשכינה למעלה. אני מתפעל כרגע על הכוונה העליונה שתתבצע. לאחר מכן אני יורד לפרטים, אבל אני אומר, ריבונו שעולם צריך את העולם הזה, הוא צריך שהעולם יהיה גן, הוא צריך שהעולם יתנהג לפי רצונו. תפילה כזו, זה תפילה שהיא לא רק מגיעה לכיסא הכבוד, זה תפילה שמגיעה הרבה יותר גבוה מכיסא הכבוד. היא זה תפילה שאתה מתחבר לעצם שלפני הפרטים.
ברגע שאתה מחובר לעצם שלפני הפרטים, כל הפרטים יהיו כמו שצריך. זאת אומרת, הפרטים הם הסתעפות. בעצם הנקודה הזו היא נקודה מאוד חשובה בכל פרט ופרט. כי בדרך כלל המריבות, המתחים והנפילות קורים מתי שהפרט לא מחובר לכלל. זאת אומרת, אתה מתווכח עם מישהו, שואלים אותך רגע, אתה אוהב אותו? כן. אתה רוצה בטובתו? כן. אז למה אתה מתווכח? הוויכוח, כי מתי שהוא נמצא בפרט הקטן, הוא מתנתק מהחלק של המאורות. ברגע שהחלק הכללי והעצמי מאיר בפרטים, אתה מצליח תמיד למצוא את הפתרון. כתוב בזוהר, בחסידות, תגובה, מקבלה, אין הדינים נמתקין אלא בשורשן. יש איזה דין, כי לא חיברת את זה לשורש. תתחבר לשורש, אתה תמצא את הפתרון. זאת אומרת, אם תגיע לכלל של קדושים תהיו, של מאורות, של תפילה, אתה תמצא את הפתרון. אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. אבא ואמא מתווכחים באיזה נקודה של חינוך הילדים. הם שוכחים ששניהם רוצים את טובת הילד. ברגע ששניהם יזכרו שהם רוצים את טובת הילד, אז רגע, אז מה הטובה שלו? אז פתאום יבינו מה הדבר הכי טוב. זאת אומרת, ברגע שחוזרים בחזרה לכלל, שבכלל הדבר מואר, יותר קל לרדת לפרטים. נתאר לעצמנו שמול העיניים אנחנו רואים את המילים קדושים תהיו, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, כל מה שהשם מבקש זה הכל לטובתנו, זה לטובה, שאתה נמצא אחר כך בפרטים, אם אתה מחבר את הפרט לכלל ולשורש, אתה רואה את החלק המואר. כשאתה נמצא בפרט הפרטי, אתה רואה רק את הפרט ואתה יכול שם קצת להסתבך כי אתה רואה רק את הפרט. ברגע שאדם מחובר לדברים בשורשם, וזה, יש לזה השלכה מעשית לא רק בתפילה, בצדקה, בלימוד תורה, בכל פרט. לפעמים אדם בצדקה, מה כבר נתתי? יצאתי ידי חובה. עוד פעם, אתה מדבר מצד הפרט של העניין. מצד הפרט של העניין יצאת ידי חובה. אבל מצד העניין שיש פה מישהו שצריך עזרה, ויש לך אפשרות לעזור לו, גם אם יצאת ידי חובה, מכיוון שאתה מבין שצדקה זה לא לצאת ידי חובה. צדקה זה באמת לעזור למישהו כמה שאתה יכול, אז גם אם בפרט של המצווה יצאת ידי חובה, כשאתה חוזר לכלל אתה תעזור לו עוד הפעם. זאת אומרת, רגע, נתתי כבר עזרה, נתתי מעשר. רגע, אבל יש מישהו שצריך עזרה ואתה יכול לעזור? כן. אתה צודק מצד הפרט וגדר המצווה, נתת היום צדקה, נתתי מעשר, רשמתי כבר וי. נתתי מידה בינונית וכולי, אבל ברגע שאדם נזכר בכלל של הדברים, הוא מגיע לבלי גבול. במילים אחרות, כל מצווה יש לה פרט מוגבל, ויש לה את הכלל הבלתי מוגבל. כדי שהפרטים יהיו מוארים, צריכים מפעם לפעם להחזיר אותם לכלל הבלתי מוגבל. נכון שלצדקה יש גדר, לימוד תורה. אם קבעת עיתים לתורה בוקר וערב חצי שעה, יצאת ידי חובה. אפילו אם קראת קריאת שמע ואין לך זמן, יצאת ידי חובה. זה אם אתה מסתכל על הדברים בתור איברים. אם כל עבודת השם זה בתור איברים פרטיים, אתה צודק. האיבר הזה מסודר, האיבר הזה מסודר, אני מסודר. אבל אם אתה מסתכל על הכלל של הדברים, אתה עובד את השם באופן של בלי גבול. ובעצם תורת החסידות, אחד הדברים שהיא חידשה וגילתה, להוציא את עבודת השם מהפרט אל הכלל. זאת אומרת, לא לקחת את הדברים בפרט ואז לומר, רשמתי וי, עשיתי איזה בהידור דהידור, יצאתי ידי חובה, זאת אומרת, אתה מסתכל על הדברים כאיברים פרטיים, האיבר שלי מסודר. אבל אם אתה מסתכל על הכלל ועל הבלי גבול, באהבתה תסגה מאוד. אתה רוצה ללמוד עוד תורה ולעזור לעוד מישהו ולהתפלל עוד. אם אתה מסתכל על הפרטים, אתה אומר, אני דואג לעצמי, למשפחתי ולחברים שלי. אם אתה מסתכל על הבלי גבול של כל דבר, על העצם של הדבר, על המאורות שבדבר, על הכלל הקדום של קדושים תהיו, שאתה עושה את הדברים ממקום של בלי גבול, ולוואי שיתפעל אדם כל היום כולו, והגית ביומם ולילה, וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, והוא נותן צדקה בלי גבול. מאיפה זה מגיע? מזה שהוא קולט שבעצם המצוות מגיעים ממקום של למעלה מאיברים. זה שהמצוות נמשלו כאיברים,
זה איך שהם ירדו בספר, בקיצור שולחן ערוך. הקיצור שולחן ערוך מדבר על המצוות כאיברים. לכל מצווה יש את הגדר שלה, ואתה צודק. עשית את המצווה, רשמת וי, האיבר הזה בריא. אבל אם אתה מסתכל על כללות הקומה שלך, וכללות הקומה של עם ישראל, במקום הזה אתה מגיע לבלי גבול. המתחשק לך להתפלל כל היום, ועל כל פנים להיות באווירה של התפילה כל היום, היית רוצה להיות בתורה ובגמח, כי אתה רואה את הדברים מהמקום של בלי גבול. זה מה שכתוב על משיח, שמשיח ייקרא איש פרצי. פרצת עליך פרץ. מה פרוש משיח ייקרא איש פרצי? מה, הוא לא אדם מסודר? הוא לא מדבר איתנו אור בכלי? מה זה, הוא יפרוץ את הגדרים? למה לא לחיות בחיים מסודרים? נקודת העניין עמוקה מאוד. מה שאנחנו היום עובדים את הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים, עושים את הכל, עוד איבר ועוד איבר ועוד איבר, ואם אתה לוקח את כל האיברים זה בסדר גמור, קיבלת ציון 100. אבל שכחת שהקדוש ברוך הוא אין סוף ובלי גבול. ואם הוא אין סוף ובלי גבול, אז עבודת השם שלך צריכה להיות באופן שאתה פורץ את ההגבלות. אתה לא מסתכל על הדברים כאיברים, אתה מסתכל על הדברים כדבר שהוא אין סופי. אם הוא אין סופי, אז לאהבה אין גבול, זה אהבה בכל מעודיך. לתפילה יש רצון להתפשט לכל היום, לעזור, הלוואי שיהיה לי עוד רגע לעזור למישהו. הלוואי שאני יכול לעזור לעוד מישהו. אבל יצאת ידי חובה, אתה צודק. יצאתי ידי חובה מתי שהקדוש ברוך הוא גילה את רצונו באיברים. אבל הקדוש ברוך הוא הרי לא איברים. הרמח פיקודין אינון איברים דמלכה, זה איך שהאור האלוקי ירד להצטמצם באיברים. אבל איך שהאור האלוקי נמצא בשורשו ובלי גבול, אז עבודת השם באופן אחר לגמרי. לכן בחסידות כל הזמן דורשים את הנקודה של ופרצת, של בלי גבול בכל מעודיך, כי בעצם זה העצם של תורה ומצוות. זה המאור, זה הנשמה של תורה ומצוות. זה מה שאומר יעקב אבינו ליוסף, שלקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. התפילה שנעשית באופן שהיא קשת, מעומק הלב, שאדם מתפלל כל היום כולו, הוא נמצא בדביקות, תיתן אמת ליעקב. התורה והתפילה שנעשים באופן של בלי גבול, הם עוזרים לאדם, שאחר כך ביותו בעולם עם כל הדברים שזה שכם, אחוריים, הוא עושה את הדברים באופן של כל מעשיך לשם שמיים, ובכל דרכי חדאיו, עד תנזכה לקיום הייעוד, שבזמן הגאולה הפוך אל עמים שפה ברורה, לעובדו כולו שכם אחד. גם אומות העולם שהם אחוריים, שהם שכם, גם הם יעבדו את הקדוש ברוך הוא אחד באחדות מלאה, כי הפנים והחיצוניות יהפכו לנקודה אחת, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד.